עכשיו אנחנו עוברים ליזמות ישראלית. היזם אדם ביסמוט היה, אנחנו משנים גם פאזה, כן? היה עד לטביעה בים, הבין שיש לו את הכלים לפתח תוכנה שתוכל להתריע על המתרחש בים ובעצם ככה להציל חיי אדם. למד את התחום מהיסוד, היום הוא עומד מאחורי טכנולוגיה בתחום הצלת החיים בחופים שמסייעת בזיהוי מוקדם של סכנות במים. שלום, שלום אדם. שלום, שלום. מה זה אומר, יש לי את הכלים לעשות את זה? אז בגדול פיתחנו טכנולוגיה שיודעת להתלבש על מצלמות רגילות שפרוסות בחופים ויודעות ממש לאתר מקרי קיצון של מים, כמו זרמי סחף, פריצה ודברים כאלה שבדרך כלל מובילים לטביעה, ויודעות להתריע כמו מובילאי פשוט למצילים שנמצאים בקרבת מקום, לגורמי הצלה, והם יכולים להציל את האנשים. אתה אומר פשוט, אבל פשוט זה לא, כי עובדה שעד... זה פשוט ה... איך שאנחנו מיישמים את זה, זה בצורה פשוטה. הטכנולוגיה זו טכנולוגיה מאוד עמוקה, שאנחנו משתמשים בבינה מלאכותית, במשין לרנינג, שאנחנו עושים עיבוד תמונה, שהמטרה שלנו ממש כמו עין אנושית, לגרום עכשיו למצלמות, לזהות כמו עין אנושית, כמו מציל מנוסה מאוד, וממש לאתר את הטובע לפני שהוא יודע שהוא טובע אפילו. רגע, אם אתה מנטר את המים או את האנשים? אז אנחנו מנטרים קודם כל את המים. גם לטובת ציבור הרוחצים צריך לשאול לא, את זה. לא, אז כל, דבר ראשון, אין לנו שום דבר שהוא מזהה פנים, או okay. אנחנו, הרזולוציות מאוד נמוכות, אף אחד לא יכול לזהות את מי שנמצא במים. אנחנו מנטרים קודם כל את המים, יודעים ממש לזהות את הזרמים המסוכנים. כמו דופלר שאומר לי מתי המים הולכים קדימה או אחורה? להגיד, אנחנו יודעים להגיד איפה יש זרם, ואיפה הזרם הזה יהיה מסוכן, ואם מישהו יהיה בו, כנראה בהסתברות מסוימת, שהוא ייסחף, הוא יתחיל להיקלע, והוא יטבע. צריך להגיד, הזכרת את המילים זרם פריצה. כן. זה לא סתם משתרבב, יש ביטוי אמיתי, ריפ. ריפ זרם חוזר, נסוג, יש לו כל מיני ביטויים. המקום שבו הגלים חוזרים לים, הרי לא עולים עליו. 80% מהטביעות מתקיימות רק בגלל הדבר הזה. כלומר, אנחנו... באמת? זה כמו נהר, בתוך המים, קוראים לזה מערבולות, בורות, נכנסים פנימה וזה סוחף אותך. אני עשיתי ניסוי לפני 3 שבועות, נכנסתי למים, בכוונה אנחנו עושים ניסוי עם רחפן שזורק גלגל הצלה, שיוצא מהמערכת ישר בצורה אוטומטית. נכנסתי למים, באותו רגע שהרגליים שלי עזבו את הקרקע, מצאתי את עצמי קרוב ל-100 מטר בעומק הים, ובאמת אם לא היה מצילים מסביבי וזה לא היה ניסוי מפוקח ודברים כאלה, אני מבין איך אפשר לטבוע מאוד בקלות במצבים כאלה. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים כאן באנימציה זה שהתוכנה צובעת בטאבלט, אז המציל יכול לראות את זה, מי נמצא באזור הסכנה. לא, ממש הוא מקבל התראה. יש בן אדם שנקלע לזרם סחף, עם סימון שלו, עם וידאו שלו, יש לו מוניטור בסוכת מציל, יש טאבלט, זה יכול להיות בוואטסאפ. אנחנו נמצאים גם בתל אביב, גם באשדוד, בקרוב בניו יורק, אוסטרליה, קליפורניה. יש באמת ביקוש עולמי לדבר הזכרנו הזה. הזכרנו שהרעיון הגיע בעקבות מקרה שהיית עד לו. כן. אז היה במקום קצת לא צפוי, שבים המלח, גם בים המלח אנשים טובים, הם בדרך כלל מתהפכים על הבטן, כן. בעולים מי מלח, ויש ממש אסקלציה של הטביעה בגלל המליחות. וראיתי איזה אתגר יש לשירותי הצלה. בסופו של דבר יש כמה מצילים שאמורים להשגיח על כמות עצומה של האנשים. ושיש טביעה, הרבה פעמים הם לא רואים, כי זה קורה קצת אחרי החוף המוכרז, ואז הבנתי שיש פה איזה נקודת כשל שאנחנו אמורים לנסות לפתור, לצמצם אותה. ומשם התחלנו לפתח את התוכנה, והיום כבר לתוכנה יש גם עוד, גם בהיבטים ביטחוניים, גם בהיבטים של שמירה על הסביבה, אנחנו היום מזהים גם שמנים שנמצאים במים ונפט ודברים כאלה. וואו, יפה. מתוך מטרם, לתת איזה פתרון כולל לאתגרים של המים. לאן היא מתאימה במים? לסוג מסוים של חופים? מים, לא, כל מקור מים חיצוני, היום המערכת שלנו טובה, ואפילו בשיטפונות. כלומר, שיש... זאת אומרת, זרימות של מים בתוך נחל. שנחל מציף עכשיו חלק מסוים, ואנחנו יודעים ממש להגיד מתי זה יקרה, לפי כל מיני ניתוחים שאנחנו עושים. אנחנו עובדים גם עם קק"ל, גם עם הרבה ארגונים שהמטרה שלהם היא רשות הניקוז, שהם רוצים להבין מתי עכשיו נחל עומד להציף עיר אחרת שנמצאת במורד הנחל. איפה המצב שלכם היום כבר? אז יש מערכת כבר פעילה, באמת השלב הראשון. השלב הבא באמת זה מערכת שמחוברים אליה כל מיני כלים אוטונומיים כמו רחפנים, כלי שיט מסוימים שיודעים להגיע לאנשים שבמצוקה. באמת במטרה להרחיב את החופים הבטוחים, כי היום קרוב ל-10% רק זה חופים שבסופו של דבר מותר לכם לשחות בהם. כן. השאלה אם ניתן לדעת לגבי, אתה יודע, בכנרת, בשעות אחר הצהריים יש את הרוחות החזקות. שסוחפות אנשים עם מזרנים פנימה, זה קורה כל שנה כמה פעמים. ואז משקיעים הרבה מאוד כסף בחיפושים. אז אנחנו, הטכנולוגיה שלנו... חיי אדם.
כן, אבל הרבה פעמים גם אתה מחפש מישהו שנמצא עם מזרון באמצע הכנרת, וזה עולה באמת מאות אלפי שקלים, וטכנולוגיה כמו שלנו יכולה לראות שהבן אדם הזה בכלל נסחף, לעקוב אחריו לאורך כל ההתקדמות שלו, ולדעת לשלוח את הכוחות חילוץ בדיוק לנקודה, במקום עכשיו לחפש בשטח מאוד נרחב. כן, שאתה לא יודע מאיפה להתחיל. בדיוק. אדם, קוראים לכם סייטביט? סייטביט, כן. סייטביט, מעניין. פשוט נהדר. איך אפשר ליצור קשר ולהקים, נגיד, מועצה מקומית אחראית על החופים שלה? אז אנחנו באמת... אשדוד, עכשיו אני באשדוד רוצה שיהיה, אז איך? אז לשמחתי, אנחנו מקיימים כבר פניות מכל הרשויות בארץ, באמת בעולם, אנחנו הפורצי דרך, ללא ספק. היה לנו גם פרסום מאוד חיובי עם נס דיילי לפני כמה זמן, שזכה ל... קרוב ל-12 מיליון צפיות, אז באמת כל מדינה היום פונה אלינו לקבל את המערכת. אתה המנכ״ל והמייסד. כן. אתה רווק? אדם ביסמוט, עזוב, אל תענה. תודה רבה שבאת. יש לי בדיוק כמה, אז שאני אגיד לה בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב לאשתו של אדם. כן.